המון שנות קריירה מאחוריך. הרבה שנים. באמת, כאילו עשית כבר הכל. הופעת בחצי עולם. הופעת בארץ כבר, די, לא השארת תאריך פנוי לאף אחד בקיסריה בשנים הקודמות. הופעת מכל עבר שאפשר. פתאום אתה מגיע למקום הזה, שאתה בעצמך כאוהד ספורט מאייש אותו כאוהד כדורסל ובא לפה הרבה פעמים. ואתה, 7,000 איש באים לתוך המקום הזה לראות אייל גולן. ואלי יצפן כמובן, אבל לראות אייל גולן ולשמוע אייל גולן. מה השאלה? מה השאלה? תספר לי איך אתה מרגיש. אמרתי לך הרגע שאני עומד להתפרק עוד שנייה, אתה שואל אותי מה ש... אין, אני לא יודע להגיד לך אפילו. אתמול הייתה הגנרלית והתרגשתי, וזה לא דומה בכלל, כאילו אתמול לא קיים בכלל. פתאום היום, זה היום, ואתה יודע, גם כמות הטלפונים שקיבלתי היום מהאנשים, אנחנו יודעים שיהיה טוב. יש איזו הרגשה של חג כזה, נכון? כן, לגמרי. אתה יודע שלפני 4 שנים פחות או יותר יצאת להפקה עצמית. בעצם התחלת להיות המפיק העצמאי שלך, בוחר החומר שלך, שאגב, חייבים להגיד שלאורך כל 5 האלבומים האחרונים, אם אני לא טועה, שהפקת 4 אלבומים, כולל האלבומי המופעים שהפקת לעצמך, אי אפשר להתעלם מכל מה שקרה לך בשנים האחרונות. ואני זוכר דווקא את הימים ההם שיצאת לניהול העצמי שלך, עמוס בחששות. אתה יודע, מן הסתם זה היה ככה, כי יצאתי לדרך חדשה. פתחתי משרד משל עצמי, הבאתי את כל החברים שלי, כמו שאתה קורא להם, פמליה, שיהיו קרובים אליי במשרד ואיתי להופעות והכל. וברור שהיה חשש, אתה יודע. מה יהיה? בחירת שירים לבד פתאום, הכל לבד כמו שאמרת. ואני שמח שזה הצליח, אני שמח שבאמת הקהל אוהב את מה שאני עושה. הוא מראה את זה, אתה יודע, גם בדיסקים וגם בהורדות בסלולר וגם בזה שהוא מגיע לנוקיה. 4 תאריכים שלקחנו עכשיו. תענוג גדול, איך אתה מצליח? אתה יודע, אני תמיד שאלתי את עצמי, כי כשהיינו נפגשים או כשאני פוגש אותך, מעבר לזה שאני באמת משוכנע בזה שאתה אחד הזמרים הגדולים שקמו במדינה ואוהב לשמוע את מה שאתה עושה, ומעבר לכל ומהעבודה שלי שאנחנו נפגשים, אבל כשאני פוגש אותך באחד אחד, אתה לא השתנית. אני חושב שזה אחד הדברים שגורם לקהל מאוד מאוד להתחבר אליי. הקטע הזה שנשארתי אותו אייל שהייתי לפני 5 ו10 ו15 ו20 שנה. אני אפילו חושב שאתה נהיה גם יותר, כאילו, אתה יותר נהיה פתוח, יותר מחבק, יותר אוהב, יותר נוגע, יותר, כאילו, עוד יותר מתחבר לקהל. כמה שאתה יותר נהיה מותג? כי אני אומר שריחוק מהקהל, לא גדלתי במקום כזה, גדלתי במקום חם, גדלתי במקום שמחבק, גדלתי אני מסתכל על הגודל, כן, תחל שם גדול. אותו גודל. מפחיד אותי, לא, כאילו, מפחיד אותי. האמת שעמדתי קודם על הבמה, אתה יודע, הלכתי כל כך הרבה דברים, אז זה מפחיד לעמוד פה על הבמה. תודה רבה לך על העניין. תשמע, אני יודע מאיפה באתי. אתה זוכר את הדברים האלו רגע לפני שאתה עולה לבמה? בוודאי. תשמע, אני תמיד מזכיר לעצמי. גם כל בוקר שאני קם, כשאני מניח תפילין, אז אני נזכר מאיפה באתי ואני נזכר מה הייתי לפני, השתנה הכל מסביב. המכוניות השתנו, והבתים השתנו, והבגדים השתנו, והאושר בעין השתנה, והאושר השתנה באלף, אבל הבן אדם, הפנימיות, הכל, חשוב שנשארתי אותו בן אדם, שום דבר לא השתנה מזה. זה יכול לעבור וזה יכול ללכת. כל הדברים האלה, אתה יודע, הם דברים שיכולים להיות היום ומחר לא להיות. הנפש ומה שאתה נותן לאנשים, ומה שאתה מעניק לאנשים, ומה שאנשים נותנים לך, את האהבה הזאת, זה לא משהו שיכול להשתנות. פגשתי אותך בפעם האחרונה בשידור משותף, באולפן בדיזינגוף, לא השיקוף, אבל באולפן בדיזינגוף שעשינו היום התרמה, במיוחד ביחד איתך שנאספו בו למעלה מ1,000,000 שקלים. ואתה יודע, דווקא היום, כמה רגעים לפני שהתחיל השידור הזה, שידרו קטע מתוך היום הזה, שאתה דיברת עם דידי ואמרת, שמבחינתך באמת לבוא לפעמים, נגיד גם לשידורים וגם למקומות, אם אין להם כבר איזה משהו מאחורה שנותן הצדקה. נכון, נכון. תשמע, מה אני כבר אבוא? מה אני כבר אבוא לספר? מה אני יכול להגיד? מזמינים אותי לתוכנית טלוויזיה, אוקיי, אז מה אני אבוא לתוכנית טלוויזיה והוא ישאל אותי מה שאתה... לא, אבל העניין הזה שבאמת היום לקחת דברים כאלה, אני גם דיברנו עם אביחי קודם, חבר טוב שלך, שאני ככה דיברתי על זה שזה כל כך מיוחד בעיניי, החברות, שהיא ערך עליון אצלך. מי שמכיר אותך כחבר יודע
לעולם לא יגיע מצב שחלילה אחד החברים שלך יזדקק לך ולא תהיה שם. ודווקא נראה לי שכאילו הסימון מטרות הזה שלך, זה בא מה, מתוך ההכרה וההבנה עד כמה כוח היום ועד כמה משפיע הפכת להיות? או שאתה לא מקבל את זה? זה לא עניין של, אתה יודע, כמה אני משפיע וכמה אני יכול לעשות. אני פשוט לוקח את הדברים כמו היום הזה, היום התרמה הזה. ומבחינתי, כשהלכתי אחרי זה ברחוב, ועד היום דרך אגב, עד היום, כשאני הולך ברחוב או מגיע לאיזשהו מקום או לאיזושהי הופעה, ובא אליי איזה מישהי מבוגר ותופס לי את היד ואומרת לי, אתה לא מבין כמה אני אוהב את היום הזה שעשיתם ותרמת ארוחות לאנשים, ואנשים לא היה להם מה לאכול. בשבילי זה יותר גדול, אתה יודע מה יותר גדול מפה? אני לא צועק איתך, זה יותר גדול מפה. כשאני שומע מישהו שלא היה לו מה לאכול, ובזכות יום כזה שאנחנו עשינו, היה לו מה לאכול בחג, זה יותר שווה לי מכל הגודל הזה פה. הרגשת אותי עכשיו מה שאתה אומר. בשיא הרצינות, אני לא צוחק. זה לא בשביל להישמע נחמד, זה אמיתי ככה אני חושב. תמיד השיחות שלי איתך, אתה יודע, נוגעות דווקא, אני תמיד מעדיף לדבר איתך, באמת מהמקום שאני מכיר אותך ויודע גם לתוך מה גדלת, לתוך איזה חיים. אבל רגע, אני רוצה לעבור איתך למקום אחר שאני מאוד מכיר אותו אצלך, וידעתי שיבוא הרגע וכולם יגלו אותו אצלך, וזה שאתה בן אדם באמת כאילו, סליחה על הביטוי, קרוע לגמרי. אני קרוע, כן. כאילו, עכשיו תחרות הסריטה בינך לבין יצפן, עד כמה עמוקה. לא, הוא זוכה. הוא זוכה. הוא זוכה, הוא קרוע. אם אני קרוע, אז הוא מרוסק. מה, אין, אני כאילו מצחיק פלוס כזה. אבל הוא... הוא סריטה עמוקה. עכשיו, אני זוכר שהיית בפסטיגל. הוא היום על הבמה, אני מקווה שהוא ייקח את הכדורים הנכונים. אני זוכר שהיית בפסטיגל לא מזמן, ודיברתי איתך בטלפון, ופתאום כאילו התחלתי לשמוע אותך מנהל איזו שיחה הזויה עם כתב חדשות הצרפתי, ולקח לי איזו שנייה להבין שזה בכלל יצפן. כן. ואני מבין שאתה מגשים את החלומות שלך, כאילו זה עכשיו אתה נגיד, ליאם לא מבין שאבא כאילו עכשיו יש לו צעצוע שקוראים לו יצפן. תשמע, זה כל כך, אני לא יכול להעביר לאנשים, אפילו דרך המצלמה, אני לא יכול להעביר להם כמה הבן אדם הזה משוגע. עכשיו, זה משוגע, אני מת עליו, כן? אבל זה כל שנייה יכול להישבר משהו. כל שנייה יכול משהו, זה כאילו, אי אפשר, אם הוא שמים על הבן אדם הזה מצלמה, 24 שעות. זה ככה כל הזמן. זה ככה כל הזמן, הוא פתאום צועק, ופתאום מחייך, ופתאום עצבני, ופתאום שובר משהו שיש לו ביד, ופתאום כאילו, אני אספר לך איזה משהו קטן מהפסטיגל, למשל, ישבנו בחדר הניוון, אני ואלי, ואני מדבר איתו שיחה כזאת, אתה יודע, רצינית, אפשר לקרוא לזה רציני, והבן אדם יש לו לידו סלט שעשו לו, זה כאילו מורכב מעגבניות, גבינה צהובה וגבינה לבנה. ולא יודע, הוא מדבר בטלפון עם אחד מהמפיקים של הפסטיגל, והוא כנראה עצבן אותו משהו. הוא פשוט לקח את אחת העגבניות וטרח על המראה, ועוד עגבניה וטרח על המראה, ואת הגבינה צהובה טרח על המראה, וטרח על המראה, תקשיב, על המראה ועל המראה, ואת הגבינה טרח על המראה, ואחר כך הלך ופשוט עשה מזה כמו סמיילי כזה, וצייר את... כאילו לא קרה כלום לפני שנייה, ואתה יודע, ואני ברצפה. זה דברים שהם תוך כדי שנייה, ואתה ברצפה, ואחר כך כמובן, אתה יודע, הוא בא וניקה את זה, סידר וזה, וכאילו זה איזה שנייה שעבר עליו משהו לא טוב. זה קרה לכם, אגב, בחזרות ובהכנות למופע, זאת אומרת, כאילו, פתאום הוא עשה לך כל מיני דברים כאלו שאתה לא ציפית להם על הבמה? הוא מתקשר אליי אתמול, הוא אומר לי, ועכשיו, אי אפשר לדעת מתי הוא רציני ומתי לא. הוא מתקשר אליי אתמול, אומר לי, אייל, היום הגנרלית וזה, שתדל לא לצחוק. עד כמה אתה צוחק, כאילו, כבר, אתה יודע, הרי אתה רואה גייג וגייג, ואתה רואה אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אבל הגייגים לא... אמרו לי הנגנים שברגע שהוא ראה את הקהל, זה כאילו הכל השתנה. הם לא אותו דבר, אתה מבין? הוא כל הזמן משנה גם. אני לא יודע מה... יש לנו את מה שאנחנו צריכים להגיד, וכמובן אומרים לי, ואני יודע בערך מה אני צריך להגיד. אבל אף פעם זה לא במקום, ואף פעם לא, ופתאום אני רוצה ואני צריך להגיד לו איזה משפט, ובכלל המשפט הזה, הוא כבר יושב עליו לפני שעה. אצלו אי אפשר לדעת, וזה מה שכיף. אני הבנתי שבתקופה האחרונה למדת גם ריקוד, כדי להיות ככה יותר משוחרר על הבמה, באופן ככה, איך אמרה לי רונית? כדי להשתחרר עם הגוף לגמרי. רואים גם שאתה מתאמן, גם רואים שאני מתאמן בלאכול. רואים שאני מתאמן בלאכול. דרך אגב, כבר לא רואים שאני מתאמן, ואם המאמן שלי עכשיו רואה אותי, אני מצטער, חודש לא ראיתי אותו, מתגעגע אליו. אבל נגיד, השיעורי משחק והדברים האלו זה עזר לך? גם שיעורי משחק לקחת? עוד לא, אני מתחיל עכשיו. עכשיו אני מתחיל. אז מה, כאילו, המחשבה שלך היא כבר קדימה, אתה יודע, היות וכבר... אתה לשחרר אותו? אוקיי. כן, כן. מה, אפשר אולי כאילו... אפשר אולי כאילו להתראיין ובאמצע להופיע, ואז בהפסקה של הרעיון להופיע. אז תשמע, רגע, בוא נשחרר אותך. קודם כל, תן לי ככה את החלומות שלך קדימה, מפה, לאן, או כבר... תן לי לעבור את היום הזה ואחרי זה נדבר.
כן, אתה יודע מה אתה מדבר ביום ראשון. אז רגע, תן לי ביום ראשון, אחרי בסדר, בוא רגע, אני אראה לך משהו אחד. כן. לפעמים עוצמות ההערצה אליך יכולות להדהים גם אותי. היא פשוט באה לפה, עשינו ככה מבצע, אני לא יודע אם ראית את זה בחדר במלון שלחת, שמי שמגיע לפה עם פריט של אייל גולן, אז הוא מקבל מאיתנו זוג כרטיסים להיכנס להיכל, היום כרטיסים אחרונים, וגם יהיה לנו עוד מעט מפגש מעריצים. ראיתי גם את עדי, הגלסקה, איפה היא? עדי למעלה, הגלסקה קראת לה? עדי גלסקה. גלסקה, היא למעלה, חכה, אני אקרא לה לפה. מה אתה ישר זה? לא, ככה שמעתי. עכשיו אמרתי, בוא עדי תראה, גלסקה. תסתכל עם איזה פריט היא הגיעה לפה, אני רוצה שאתה תבין, וגם, בוא, אנחנו ככה... הוא מתקרב, אני מתקרבת, אתה יודע. זהו, אנחנו... מה, מתקרב? בואי תסתובבי רגע, שיראו את זה כולם. תסתובבי לגמרי למצלמה, כן. לא, זה אותך מולי. וואי, כאילו, יש דברים עוד שיכולים להפתיע אותך, אז אני מניח שגם זה דבר שיכול להפתיע אותך, נכון? מדהים, מדהים, אז מדהים. את זכית, זהו, זכית היום עכשיו בביקור אישי של מעריצה. את רוצה להגיד לו איזה מילה לפני שנשלח אותו מהר? עולם הם לא בזכות זה אותך מולי, אמא שלי עברייה, עם השיר שלך 24 שעות ב-MP שלה, ונדרתי נדר כשהיא יוצאת, אמא לה, לא מאמינה שאני נהדר. טוב, יאללה, חיבוק נשיקה ונשלח אותו. אוקיי, אייל, להתארגן, אייל, תודה רבה והצלחה שיהיה. ממש, בעוד 2:40 בערך, יעלו לבמה הזאת אייל גולן ואלי יצפן. כמו שאתם שומעים פה, עכשיו זה כבר הכנות אחרונות של סאונד, וכל מה שאתם שומעים מסביב זה ממש הכנות רגע לפני שיתחילו לעשות פה רן קטן, אני מניח, ואיתי נמצא מי שמלווה את אייל באופן קבוע כמנהל המוזיקלי שלו, וגם מי שכתב שורת לעיתים ארוכה לאייל, כמו מי שמאמין לא מפחד, כמו למות מקינה, יפיופה, ג'ונגל, ועוד ועוד ועוד. זה נורא קשה, אני יודע להתרכז. חרגול, אני מבקש לך, אתה, כשהתראיינת לא הפריעו לך חרגול, אני יודע. זה קודם כל עדי ליאון, שלום. זה בכלל בעיה נכון לעבוד בצוות כזה שהוא די מוטרף כולו, כולל הזמר. קודם כל כולם משוגעים פה אמיתיים, מטורפים, אנשים מטורפים, אבל כשזה מגיע לנקודת C, כולם פה מדוגמים כמו שצריך. עכשיו תשמע, אני דיברתי על זה עם יעקב, שאת יעקב אני מכיר באמת שנים ארוכות, וגם אותך שנים ארוכות. ליווית, אני חושב שכמעט כל זמר ים תיכוני בצורה כזאת או אחרת, ליווית אותו. עכשיו תסתכל, אתה עומד פה ומסתכל עם הצלם, מסובב עוד פעם, יראה לנו מאחורה, אתה רואה את המקום הזה. בוא תגיד לי מה מרגיש עדי ליאון ברגע כזה. טוב, קודם כל, כרגע זה ריק, כמו שאתה רואה, ואפילו כשזה ריק, יש לך פרפרים. אני מניח שכשאנחנו נעלה והכל פה יהיה מפוצץ, זה יהיה וואו אחד גדול, וכל האנרגיה תתפוצץ פה. אז סיפרת לי שאתמול בעצם הייתה פה חזרה מול קהל, בעצם מה שנקרא רן מלא, נכון? או חלקי? היו פה קרוב ל-4,000 איש, משהו כזה. זה היה רן כללי מאוד מאוד מוצלח, שום טעויות, שום כלום. זה היה מגניב וכיף, אבל כולם יודעים שהיום זה הבלגן. עכשיו תגיד, תספר לי קצת מתוך המופע. בינתיים אני הבנתי עד עכשיו 20 שירים, הנה אני רואה גם שאייל הגיע. אם אתה תסתובב אחורה, הנה אייל פה למטה. ותכף הוא יעלה גם לבמה ככה באופן אקראי, יעשה לנו שלום, אתה רואה? ובעצם הרן, הנה, אנחנו נחליף איתו. הנה הוא פשוט בורח מהמצלמה עכשיו. אנחנו נגנוב איתו מילת שלום, אבל את הרעיון המלא נקיים איתו אחר כך. תגיד, בוא תספר לי קצת, אני מבין שהבלגן פה אתמול עם אלי יצפן התחיל פה. מה זה? הבלגן היה גדול גם מהצד של אלי יצפן. חבל על הזמן, יצפן, מדהים, מצחיק. חוץ מזה שבחזרות הוא קרא לנו את הצורה מצחוק. הבן אדם הזה כשהוא עולה ורואה קהל, זה משהו מדהים. מתהפך לגמרי, ממציא מילים, משתולל, משתגע. היה מדהים. עד כמה אתה יודע, במצב כזה שאתה מלווה את אייל, אני יודע, ערב ערב בהופעות, ובעצם שאתה בא למקום כזה והמוזיקה היא אחרת, והכל נשמע לך אחרת, עד כמה באיזשהו מקום, אתה יודע, אתה בפנים אומר, ויש לך מנהל מוזיקלי שזה יעקב, נגיד, כאילו באיזשהו מקום אתה אומר, רגע, את זה הייתי משמיע ככה, ויש איזה... קודם כל, במיוחד שזה גם שירים שלך דרך אגב. זה שירים שלי, ואני רוצה להגיד לך שיעקב הביא אותם למקום מטורף לגמרי, שאני אפילו לא חשבתי עליהם. אתה יודע, הראש של יעקב, לא צריך להגיד את זה, הוא ראש מוזיקלי מטורף, ובאמת שלא חסר לי אפילו פרט שום כלום, הכל מושלם. תראה, אני חושב שאחד הדברים המיוחדים גם שהשלד הבסיסי של הנגנים שמלווים את אייל ערב ערב זה 5, אם אני לא טועה נכון זה 6, קולי, רוניוס, שתכף נגיד לו שלום, ערן, אתה ודודו קומה. אתם כולכם פה גם על הבמה. קודם כל אנחנו הגרעין הקשה, כל החזרות התחילו איתנו קודם כל, ואז הבאנו תוספות, כי בעצם אנחנו מכירים את אייל הכי טוב בעולם. יודעים מה הוא אוהב, מה הוא לא אוהב, ומשם הכל התחיל.
מה הוא אוהב, נגיד, על הבמה? איזה שיר, נגיד, אתה יודע שכשהוא שר, זה... וואו, פותח לו? בוא'נה, קודם כל, אני אישית אוהב כל דבר שהוא שר, אבל עכשיו הוא עושה למשל את איפואט, אתם תראו פה ביצוע, אחד הביצועים המדהימים. גם זה השיר היחיד בעצם שהוא לגמרי לייב. זאת אומרת, זה פסנתר כנף וקשתים, וזה משהו מאוד מאוד אינטימי, הוא והקהל. אני אומר לך, זה יהיה מדהים. אני אשאל אותך שאלה שהיא קצת לא הגונה, כי אתה אמרת עכשיו הכל לייב, אז למה אתה מתכוון שאתה אומר הכל לייב? כי אתם משתמשים המון במחשבים. קודם כל, שיהיה ברור שמופע כזה מושקע חייב להיות מנוהל גם כן על ידי קליקים באוזן ומחשבים. זה התפקיד שלך, נכון? להיות הקליקיונר. אני קליקיונר ואני אומר להם גם דברים במיקרופון, כולם שומעים אותי אגב באוזניים. שלום קולי, כן, מה שלומך רגע? הכל טוב. יופי, בסדר. יותר ואנחנו... הבן אדם הזה שומע אותי המון, בוא נגיד ככה באוזן. המון. מה, אתה מקבל... אתה יודע שאני קורא לו מעכשיו קליקיונר. זה... הוא לא. הוא לא קליקיונר. הוא גם סטנדאפיסט. כן, תכף אנחנו נעלה גם לקולי לתופים, עד התופים אני אגיע אליך. אוקיי, אני פשוט מזה שמפריע? תודה, הבנתי, הנה רוני, כבר דיברנו איתה. עכשיו תבינו מה קורה, אני פשוט מפריע. אני באתי לפה לעבוד, ואני מפריע, אז אני לא אפריע. ערב טוב לכם, מיכל נוקיה בשידור חי. קחו, תהנו, חזרה אחרונה רגע לפני המופע. הנה אייל גולן על הבמה. חבקי אותי, אני כבר בכל יום שבא והולך אני שוב קורא אלייך, מקווה שעוד תמצאי לי מקום בין זרועותייך. תדעי שכאן יכול להיות אחרת, אל תוותרי עליי, תאמרי שאת עוזרת. לא, אל תוותרי, קבלי אותי אלייך, כי כל יום שבא והולך הוא נצח בלעדייך. תראי אותי כמו ילד שכואב לו, חבקי אותי, אני כבר מתמודד פה. לא, אל תהי אותי, כי כל יום, כן